הילדה הראשונה שלי, אני יודע שאתם תתנהגו יפה. כשאני מדבר, ההורים לא מדברים. בסדר? אני בית הכרמי. סבתא וסבא שלי באו ראשונים לבית הכרם בערב פסח 1923. כמה חודשים אחר כך נולדה הבת השלישית שלהם, כרמיה, כי הילדה הראשונה שנולדה בבית הכרם, אז עם יחוס כזה אין פלא שאני המשוגע של השכונה. בית הכרם זה הנשמה שלי. וזה כיף, בלתי רגיל, לא רק לאגור את הסיפורים, אלא לספר אותם. בבית הכרם מה שמיוחד זה שכל עץ וכל אבן יש להם סיפור. למשל חוב החלוץ, שדרת עצי כזוארינות, עצים זקנים כמעט 90 שנה, ובעצם אלה עצים שתחתם אחו כל זוגות אוהבים של בית הכרם. תחתיהם חנו מלווי השיירות והמשוריינים ב-48. אז הם מגיעים לבית הכרם, מורידים את התחמושת, את הפצועים, את ההספקה, לוקחים מה שצריך לקחת ויורדים חזרה. והכל תחת העצים, ברחוב החלוץ, תחת הכזוארים. אם מסתכלים על המצבה בגן העשרים, ככה מסתכלים בשקט, מסתכלים על התאריכים, רואים חורף 48, כל שלושה שבועות חלל מבית הכרם. תחשבו שהיום, בכפר קטן, שכונה מבודדת, סך הכל 500 איש, כל אחד חי עם השני, בתוך השני, כולם קהילה אחת. תחשבו שבקהילה הזאת כל שלושה שבועות חלל. יש את שדרת אריאל, אריאל תמס, כף ג' יורדי הסירה. דואר לך שזאת הסיירת של הפלמ"ח, כמה ימים אחרי שנוסד הפלמ"ח, הכוח הכי חזק, נעלם. ובתוכם בין השכונה, הילד הראשון מהילדים בשכונה, אריאל תמס, נעדר עד היום. מ-1941 עד היום. אמא שלו הייתה צריכה ללכת לקולנוע כל יום, לחפש ביומנים לפני הסרט, בסרטים מהמלחמה העולמית, אם רואים במקרה את השבועים. ופעם אחת היא חשבה שהיא ראתה אותו, והיה צריך להקרין לה המון הקרנות חוזרות פרטיות, עד שהשתכנעה שזה לא הוא. על המצבה, שבעצם זה הבן הראשון בשכונה שנהרג, כתב אבא שלו שיר, בשערי הארץ עמד כבר עצר, יצא אל הקרב בני היקר, על המולדת הלך להגן, ויפול יקירי, נפל לי הבן. זה בעצם הסיסמה שעליה גדלו בני בית הכרם. גם הלמדי יצאו מבית הכרם. הלמדי, שתי הלילות שהם יצאו, הם יצאו להם מבית הכרם, לקחו נשק מהסליק של בית הכרם, אף עד לא האמין שהם לא יחזרו. נתנו להם את הרובים של בית הכרם, וכמובן שאחר כך זה הכל זה היה חסר בשמירה על בית הכרם. לכל בית הכרם הייתה משפחה אחת גדולה, עם חינוך, עם ערכים, עם התנדבות. בית הכרם הצטיינה בחינוך. מורים, פקידים, סופרים, הם נתנו את הקרקע שיקום פה הסמינר, והסימביוזה הזאת היא בין הסמינר, ובית הכרם היטיבה לשני הצדדים. סמינריסטים, איפה הם היו גרים? אנשים באו ללמוד בשפה העברית, להיות מורים, ואיפה הם היו גרים? אנשי בית הכרם היו מזכירים להם את החדרים, כי לאנשי בית הכרם לא היה איך לגמור את המשכנתה. אז המשפחה הצמצמה, ובחדר אחד גרו כמה סמינריסטים. יחד הם היו באותו מטבח, עם המשפחה, קמו בלילה לאותם שירותים, כולם אחד בתוך השני. ולהיות סמינריסט בבית הכרם זה היה ממש לגור אצל המורים בבית, לספוג מהאווירה המיוחדת של בית הכרם. מאז ועד היום, כל מי שמגיע לאזור ומביט על בית הכרם רואה שכונה טובעת בירק. העצים יותר גבוהים מהבתים, פה ושם מבצבצים גרגות לרעפים אדומים, וגבוה מעל כולם המבנה של הסמינר. בית הכרם הייתה חצי שעה מירושלים, לא הייתה שייכת לעיריית ירושלים. היה צריך לארגן גם את ההקמה וגם את הספקת שירותים. כל שירותי התחבורה ציבורית, כל שירותי החינוך, כל שירותי הסניטציה, הספקת מים, שירותי תברואה, שמירה, שירותים לקייטנים בתקופת הקיץ, שירותי ההגנה, הכל ארגן ועד השכונה מתוך בית הוועד. 20 שנה אני מדריך סיורים בבית הכרם, בהתנדבות.
לקהלים שונים ומגוונים, בעיקר עם החברה להגנת הטבע בסיורים ללא תשלום, בשיתוף פעולה עם המתנ"ס, בתי הספר, גני ילדים, אנשים שעושים סיורי שורשים. ובעצם הכי כיף שאתה מדריך סיורים בהתנדבות, זה שבכל סיור אתה לומד עוד סיפור. זה השכר, סיפורים. ילדים מגיעים אליי, פוגש אותם בכיתה י"ב, הם אומרים לי, אתה זוכר שבכיתה א' עשית לנו סיור? זה הסיור הכי טוב שיהיה לנו בחיים. מה יותר טוב מזה?